היום, אבל אנחנו לפני שמחת תורה. אז מה, אף פעם אי אפשר לדעת למה זה יועיל. מטומטם. אתה עומד להיות חתן, ואתה מתנהג כמו ילד קטן שהולך לחדר. למה הוא מכנה אותי בשמו? מי מכנה אותך בשמו? הוא אומר שאני עומד להיות חתן. חתן. הגיע מכתב מקאומן, השפן. לרבור הנגיד המפורסם, החכם, הפטיש החזק, הארון הגדוש, והאור מתרגש. מי מתרגש? מה? אל תפסיק אותי. על כן, יש לכבוד לרבין חסר להשתדך עם יהודי מכובד כמוך. ידעתי שאתה משם מרמה אותי. במכתב כתוב שהוא רוצה להתחתן איתך, אז למה אתה אומר ש... אינך מבין? לא. פירוש הדבר שיש לו בת בתולה, והוא רוצה שתיקח אותה לאישה. בתולה? לא בדווקא אני. אומרים שכאשר בן שחר נומה יוצא מבת לא מן השמיים, הוא מכניסה. פלומה זו או זו תהיה גלתו, ואולי ביתו שבבתים חסר, היא המיועדת לך. תהיה תזמונת? שתיים. שתיים. ואני אשא את ההוצאות. תקבל בגדים חדשים ושעון זהב טהור. לא, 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 אז אולי באמת כדאי, לא? אבל שלמוניה, איך אפשר לשלוח אחד ש... שלגמגם! תנסה לגמגם פחות. אבל אני מגמגם, גם אני? לא, אני מגמגם. נכון. לגבי חתן, סייג לחוכמה שתיקה. רק את המחותנים תברך את השלום. טוב, נגיד אתה מחו, ואני קוקו. אני נכנס לבד אחד ואומר... אתה אומר, יפה! שלום עליכם! בשעה טובה ומוצלחת. שלום עליכם. את המשפט הזה כמעט את זה, שתוכל להשתמש בו אחר כך, גם באפי. טוב. אני יכול ללכת עכשיו? לאן אתה הולך? לשחק קצת. לא, לך לשחק. חתן שמשחק עם ילדים, אבוי לנו. כל היום צורכים. תקשיב בבקשה, תקשיב. עכשיו אני לא שומע דבר. נו באמת. הפסקת אש, כי הרוחות צריכים להתחמש. לאן את הולכת? אני יוצאת לטייל קצת. את לא הולכת לאף מקום, את נשארת בבית. מה אתה רוצה, הילדה? היא אוהבת את מקס. אני כבר אמרתי לך פעם, אני אומר שני. אני אף פעם לא אהבתי אותך. אני לא אוהב אותך ברגע הזה ולא אוהב אותך בעתיד. אני לא אוהב אותך חיה, לא אוהב אותך מתה. וזה לא מפריע לנו להיות נשואים 25 שנה. אני לא אוותר לך הפעם. ואת חולמת שאני אוותר, אה? אני אומר לא באלף גדול. באלף גדול, אני אומר לך. אני לא אוותר. ותומצמת, מה מסתובב איתי בין הרגליים? לא, מכניסי אותה מהר. תראה. רק
פנחסן. בשורות טובות. בשורות מהשמיים. מה אני אומר? מהמחותן שלנו. מה אני אומר? מהמחותן שלך כמובן. ויהיה תתרגש. דרכנה, תכלס, מה כתוב במכתב שיש לך ביד? מה המחותן אומר? הוא כותב, שלחנו את בננו היקר לבית המחותן, הגביר האביר החכם, זה אתה, הרב פנחסן, שלכם באהבה, שלומוני, ראש הקהילה. ראש הקהילה. לכי. זה טוב מאוד. זה טוב מאוד. זה טוב מאוד, זה טוב מאוד. ונסה לומר שולם עליכם.